שלום, ערב טוב ומזל טוב, מזל טוב! תודה, תודה רבה שבאתם לשמח חתן וכלה, מישל ואיתי. יש לנו היום חופה לא שגרתית, מתחתנים ילדים של עולים חדשים לשעבר. בגלל זה אני אגיד כמה מילים גם ברוסית בשלבי של החתונה. Добрый вечер. Здравствуйте. Спасибо большое, что пришли поздравить жениха и невесту, Мишеля и Тая. На мой взгляд, очень символично, что они решили открыть новую страницу их совместной жизни как раз перед Новым годом, перед Рош Шана. И дай Бог, чтобы этот год им принес много счастья, много благословения, много любви. Тов, аз... למרות שהם, כמו שאמרתי, ילדים של עולים חדשים לשעבר, הם גדלו פה ופגשו אחד את השני בזכות צבא וטינדר. כן, כן, ככה יצא, אבל יצא טוב. ברשות של חתן וכלה, אני אספר לכם קצת עליהם. הקשר הרציני שלהם התחיל לפני כ6.5 שנים, גם בראש השנה. אבל לא ראש השנה העברי, אלא בנובי גוד. ומאז הם חיים, חיים משותפים מושלמים, סינרגיה אמיתית, בעזרת השם שהמשיכו ככה. יותר מזה, איתי בכלל אומר שהמישל בכלל חיונית בשבילו, עבורו, כן? כי בלעדיה הוא היה שוכח לאכול, לחפש בגדים, להסתובב בכלל, כל הזמן מול המחשב. ואפילו עכשיו, שבעוד שבוע, בעזרת השם, הם נוסעים לירח דבש, ליפן, גם שם הכלה תהיה חיונית בשבילו, אחרת איך הוא יחפש דרך לספרייה, רק הוא נגיד דרוגו ולהתייקו. כן. כל אחד סיפר משהו על אחר, ומישל אומרת שלאיתי יש ידיים של זהב, כן? כל עבודה בבית הוא יכול לעשות בידיים שלו, לא צריך לבקש פה טכנאי, פה אינסטלטור, הכל הוא יכול. כן, וגם הוא תומך בה, אוהב אותה. גם מישל מאוד תומכת באיתי, עוזרת לו, אוהבת לו. חברים של איתי, מיד שהם ראו ככה, תעזרו, הם אמרו, יאללה, זה 100%, זה יצא מזה משהו טוב. והיום הם עומדים כאן מתחת החופה ובונים בית חדש בישראל. בפרשת השבוע שאנחנו קוראים השבוע, יש פסוק, אני אנסה להיזכר אותו בעל פה, כי ייקח איש, אישה חדשה, לא יצא בצבא ולא יעבור עליו כל דבר, נקי יהיה לביתו שנה אחת ותשמח את אישה אשר לקח. איתי אמר לי בפגישה שמיד שהם נפגשו, הם התחילו לחיות כמו משפחה. ובעצם החתונה לא תשנה הרבה. אבל בכל זאת, בזכות הפסוק הזה, בכל פרשת השבוע והתאריך שאנחנו נמצאים פה היום, אני מאחל לך שקצת תאמץ, תהפוך את השנה הקרובה והכי שמחה, הכי עשירה, ותראה לה שאתה באמת אוהב את מישל. ובכלל, אני מאחל לכם שהיום הזה, החתונה הזו, תהפכו לכם לימים ארוכים, ביחד, באהבה, באושר ובכבוד. עכשיו נתחיל את הטקס הרשמי, נברך את ברכות הנישואים, ואני רק מבקש מהקהל, אחרי שאני מברך את ברכה, אתם תענו אחריי אמן, בסדר? ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. אמן.
אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על העריות, ואסר לנו את הארוסות, והדיר לנו את הנשואות לנו על ידי חופה וקידושין. ברוך אתה אדוני מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין. אמן. גם סיפרו שאיתה אפילו הציע למישל בצורה לא רגילה, כן? לא היה טבעת, היה משהו אחר, היה נוף מדהים, נסיעה לחופשה, שקיעת החמה. אל תדאגו, טבעת תהיה עכשיו. אנחנו יודעים שעומדים פה, ראינו את הטבעת שהוא שווה פרוטה, שחתם קנה את הטבעת הזאת. הרי את מקודשת לי ואת הבעת זו כדת משה וישראל. עוד יהיו הזדמנויות לברך שהחיינו קיימנו. Я хотел сказать несколько слов, что жених посвящает невесту кольцом. И вы видите, кольцо простое, да, его форма простая. Просто круг, который символизирует жизнь, символизирует, что все возвращается, и все можно исправить, и все можно улучшить, и с этим можно идти дальше. עכשיו, השלב הבא של החתונה זה קריאת הכתובה. יש לנו פה כתובה יפה. זה שטר מאוד קדמוני, הוא כתוב בשפה ארמית, בגלל זה אני לא מקריא את כל הכתובה. אני רק אומר שכל השטרים של ביטוח של ימינו הם מאוד דומים. זה המקור בעצם של השטרים של ימינו. יש פה מקום, יש פה תאריך עברי, שמות של חתן וכלה, וחתן בעצם מבטיח לכלה שהוא לא עוזב אותה, כן? שהכל יהיה בסדר בזכות הכתובה הזו. אתם רואים שהחתן וכלה עומדים מתחת החופה. חופה זה סמל של בית. בית, מילה בית מתחילה בעוד בית. בית זה שתיים, בית זה בית. לבית אנחנו צריכים ברכה, אבל ברכה זה משהו רוחני, אז אנחנו צריכים מקום נחיתה בעולם הגשמי. ואני מאחל לכם שהכתובה הזו תהפוך להיות למקום הברכה הראשון בבית שלכם. הרי זו כתובת. יפה, כן. את נותנת לאמא, אמא שומרת בשבילה. אנחנו מתקדמים די מהר, ועכשיו אנחנו נעבור על ברכת שבע ברכות, כן? הן נקראות ברכות הנישואין. נישואין במשפחה זה נשיאת הפכים, את הסצ'יטניה פרוטיופולוז'נס, שכל אחד תומך בעצמו, הוא תמיד בעד, בשלבים יותר שמחים ופחות, תמיד אתם ביחד בצד אחד. אבל זה לא אומר שצריך לטשטש את הפער, כן? אלא לתת להתקיים לכל אחד, להתקיים על השני, כן? בתוך שבע ברכות, הברכה השביעית היא קצת יותר ארוכה מאחרות, והיא מדברת על שלבי החיים שבני הזוג עוברים, כן? והשלב האחרון הוא ראות. ראות, את הקריפקה הדרושבה, את הנסטיישיה. זה קצת מפתיע, בדרך כלל אנחנו חושבים שזה מתחיל הכל בראות, ואחר כך מגיע לאהבה הגבוהה. החכמים אומרים שראות זה שלב האחרון. וכמובן, אני מאחל לכם שתגיעו לשלב האחרון, שתהיו חברים טובים עד 120, ולא משנה מה עובר במשפחה, תמיד יש זמנים ויש זמנים, אבל תמיד תהיו ביחד, תהיו ראויים ממש. אבל לא לפספס את השלבים הקודמים, כן? מסכימים? יפה.
То сейчас мы скажем семь благословений, и после этих благословений жених и невеста уже будут настоящими мужем и женой. И сказать первое благословение и второе я приглашаю папу жениха Михаила. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. אמן. Сказать третье благословение я приглашаю папу невесты Дмитрия. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר האדם. אמן. אז הברכה הרביעית יברך אלון, כן, אח של קרה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצל דמותו דמותנו והתקין ממנו בנין עדי עד בניין עדי עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. אמן. לברכה חמישית מחובת סגי אח שלך. סוס תסיס ותגל ההכרה בקיבוץ בניה לתוכה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. אמן. לברכה השישית מחובת דתן חבר טוב של מישל ואיתי. שמח תשמח רעים אהובים כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וחלה. עכשיו ברכה אחרונה שסיפרתי לכם עליה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה. אשר ברא ששון ושמחה חתן וכלה. גילה רינה דיצה וחדווה אהבה וארמה ושלום ורעות. מהרה אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה ובחצות ירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל מצלות חתנים מחופתם ונערים ממשתם נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח חתן עם הקלה. עוד לא הגענו לסוף. כן, בתקופות בעיתים הכי שמחים אנחנו זוכרים את ירושלים. כל מי שהיה בירושלים לאחרונה ראה שזו עיר פורחת, גדולה, הכל, אבל אין את הלב, אין בית המקדש. ואנחנו זוכרים בית המקדש אפילו בזמן הזה של השמחה, ומקווים שבזכות הבית חדש נאמן בישראל תיבנה לבית המקדש בקרוב. לפני שנגיד את הפסוק, אבא של החתן רוצה להגיד כמה מילים.
לפנות אליהם כבר כילדים, נכון? ילדים, מה אני רוצה להגיד לך? עכשיו אני אוכל לילדים. אז קודם כל... מיקרופון! לא שומעים! לא שומעים! לא שומעים! מי שהבין לי. מי שהבין לי. עכשיו, אני כבר 28 שנים אבא. מה אני אגיד לכם? כדאי. כדאי. אבל מה... נמאס. נמאס. האמת שנמאס. אני מקווה שתחליפו לי את התואר, שאני אהפוך לסבא. ומגיעים יקרים, תודה רבה שבאתם. כל מי שעשה, פנה לעצמו זמן. ויתר על עיסוקים חשובים והגיע להשתתף איתנו בשמחתנו, ואני מקווה בשנה הבאה בברית מילה. גם הקרלה החליטה להתחיל חיים חדשים במתנה, והיא רוצה לתת מתנה לחתן. בהצלחה. אמא שכחת ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא זכרני, אם לא עלה את ירושלים, אבל בוא סליחה. שמחה, נו, בום! בום!